אנחנו במסכת שביעית, פרק ט'. אתמול היינו... ליל שלישי. יום ראשון. הלילה אפשר לעשות יום ראשון. כן, למה? הישרות שלישי. לא צריך יום? זה הכי שלישי, זה היה זרזים. לא צריך לעשות יום. לא שמענו אבל. זרזים מקדימים. לא שמענו, זרזים מקדימים. ראש חודש. א' לחודש. איך שהוא עוד החשירה? א' בבוקר. הבוקר רוב האנשים שולחים. אליהו? אליהו. איפה פשוט את זה בסופו? אני יכול לתת לו? כן. פשוט את יורד, אני אשר פה. יש לי שתיים, גדול וקטן. אתה רוצה את? חלקים א', א' וב'. יש פסחים ויש חיים פסחים. חלקים א' וב'. מיקי, זה שתיים פה? לא, אני לא יכול לשנה את זה, אתה לא תדע. מה קרה? אני חושב כסף פה. ולא פה גם כיסאות נראה. לא? לא? אם רוצה לכם שבוע הבא, שבוע הבא, בעצם. יש בו אחוז כמו. אני אגיד לך, מה שראינו, שאל אביך ויגיד לך, וכניך ויאמרו לך. מה שראינו, כל גדולי הדורות, שהיו מברכים ברכת האילנות, באלף בניסן בבוקר. לא היו עושים בלילה. אתה לא טסתי שיעור, מעשה רב. מה? אסי, מעשה רב, מברך בלילה. לא, השאלה, הרב שאול עושה, זה השאלה. אליהו, הרב שאול. כן, אבל תראה, הרב עובדיה, מתי אני מברך? בבוקר. שנים, על גבי שנים. באלף בבוקר, מיד אחרי תפילת שחרית. גם לא היה כאן באותו יום בנץ. לא היה משנה סדרי בראשית. בתפילה הרגילה שלו. מה? אולי הוא מתפלל נץ. לא, אני אומר, אולי הוא מתפלל נץ. אבל אני אומר, גם בגלל ברכת האילנות, הוא לא אמר טוב, וזהו, היום אני אתפלל. תפילה הרגילה שלו, מיד אחרי תפילת שחרית, בבוקר, אתפלל מברך ברכת האילנות. גם אני זוכר, הייתי בילדותי, הייתי מתפלל בבית הכנסת, ושהרב מזוז היה מתפלל. גם כן, א' בניסן, בבוקר, אחרי התפילה, ברכת האילנות. נץ או לא נץ? ככה, לא, הוא לא מתפלל נץ. שם וחץ. אני מתפלל בשמונה. שמונה? טוב, בשמונה, שבע וחצי. גם בבית, בסדר. שבע וחצי, עד עשו שבע וחצי שם. בנץ, בואו בנץ. בנץ, מה זה? שבע ועוד בנץ, לא? עכשיו, באיזה שעה נץ היום? עכשיו, ירד, שש ועוד. שש ועוד. אז שבע ועוד. אז אנחנו היינו אתמול באמצע המשנה ד' במסכת שביעית פרק ט' באמצע המשנה ד' למדנו שאוכלים על הטפחים ועל הדופרה אבל לא על הסיטבניות. זאת אומרת, אדם שרוצה לאכול ענבים ויש, כל זמן שיש ענבים בקרמים, אז מותר לו לאכול גם מה שיש לו בבית. ברגע שנגמרו הענבים מהשדות, אז אסור לו לאכול ענבים בבית, אפילו שהענבים האלו... אבל זה כמו כל שאר הדברים. כמו שאר הדברים, אבל יש ענבים שהם ענבים סטבניות. זאת אומרת, זה ענבים שהם חנתו בשנה השביעית, אבל הם גדלים בסתיו של השנה השמינית. אז האם יהיה מותר לאכול ענבים על סמך הענבים האלו, הסיטבניות? זה אומרת על הקמה, לא, אבל לא על הסיטבניות. למה? כיוון שרוב הגדילה שלהם זה בשנה השמינית, אז זה נראה כאילו פירות של שנה אחרת. זה לא נראה פירות של... ולא מפה חניתה? זה רבי יהודה. רבי יהודה מתיר כל זמן שביקרו עד שלא יכלה הקיץ. רבי יהודה אומר, אני הולך אחרי ההכנתה, וכיוון שההכנתה הייתה בשנה השביעית, אז זה נקרא פירות של שמיטה. מה זה משנה הגדילה שלהם הייתה בשנה השמינית. זה הפסק בין הענבים הרגילים לעד שאלה חונדים? אז למדנו אתמול שגם אם יש אילן שעושה פעמיים בשנה, אז זה נקרא שמצוי באילן, וכשמצוי באילן, אז מותר. אז גם בתקופה שלהם. כן, כל זמן שמצוי בשנה השביעית ואחר כך, מצוי באילן, עדיין פירות של שנת השמיטה באילן, אז מותר יהיה לאכול. עכשיו במשנה ה'. משנה ה', אביאל. בכובש ושתי כבשים,
קבשים. בחבית אחת, רבי אליעזר אומר, אוכלים על הראשון, רבי אליעזר אומר, אף על האחרון. רבי אליעזר אומר, כל שקלה מינו מן השדה, יבא מינו מן החבית, הלכה כדבריו. רבי שמעון אומר, כל ירק, אחד לביאור, אוכלים ברגילה, שיאכלו סיגריות מבקעת בית נטופה. סיגריות מבקעת בית נטופה. הכובש שלושה כבשים, לא מה שהיום קוראים לזה בית נטופה. הכובש שלושה כבשים, אדם שכובש שלושה כבשים ושלושה סוגי ירקות בחבית אחת. זה לא שעטנז. מה הדין? לא? כיליים. זה כיליים. כיליים זה ירקות. כובש, עושה כבוש, רוצה לעשות כבוש. גר זה עבר. שעשה כבוש. עשה כבוש. עשה כבוש, גם מי שיוצא אדם. אנחנו על העדים של אדם. אז היו עושים עובד. למה? זה לא יודע מכיר. הזמן הזה חזק הזמן. של ימי המשכה, החנוכת. לא שמעת, לא שמעת מה הרב בא. מה הבעיה? אני חג מקפל את השנים. יונתן אמר. דיברנו אתמול. אתם זוכרים למה רבי אליעזר זה? למה רבי עקיבא אמר להם שתוק, הוא לא אמר לך מה שרבי אליעזר אומר בו? שלא הקשיבו בשיעור. או שלא הקשיבו, או שלא מאוחר, או שלא היו. אחד מהשלושה דברים האלו. רבי עקיבא לא רוצה להאמין. אחד מהשלושה כבשים. כן. בכל אופן, כתוב ככה. אדם שכובש שלושה סוגים של ירקות. עכשיו, אנחנו למדנו שאם כלה לחיה מן השדה, אז כלה לבהמה מן הבית. אז נגיד האדם שם בתוך החבית לפת, גזר ומלפפון. המלפפון אזל מן השדה. בחבית יש עדיין מלפפון. לא, מעורב. יש עדיין מעורב. גם אם הוא יוציא את המלפפון, אבל הלפת והגזר קיבל טעם מהמלפפון. הוא צריך להוציא את המלפפון. לא צריך להוציא את המלפפון. וגם אם הוא יוציא את המלפפון, האם אני אגיד שכיוון שכבוש כמבושל, הרי יש דין שכבוש כמבושל, אז כיוון שזה היה כבוש ביחד, אז המלפפון נתן טעם לשאר הירקות שנמצאים בחבית אחת, וכשהגיע הזמן אז צריך להוציא הכל, או שיהיה מותר בכל זאת. אז מה שיפקיר את זה? הוא לא יכול להפקיר את זה ככה, שזה כבוש. שיפקיר את זה, והוא יוכל לאכול. השאלה היא, כשהגיע, לא, קודם כל, אנחנו באים לדון אם צריך בכלל להפקיר או לא צריך להפקיר. וזה דבר אחד. דבר שני, מה נקרא בכלל ביעור? יש אומרים שכשהגיע הזמן ביעור, אז זאת אומרת שאתה צריך לחלות את הפירות. ככה לדעת הרמב"ם בפירוש המשנה. לדעת התוספות, אז לא מחלים ממש. ככה דעת הרמב"ן גם כן. כשכתוב שצריך לעשות ביעור פירות, לא לשרוף אותם ממש, לחלות אותם, לאבד אותם, אלא רק להפקיר אותם מרשותך. אחר כך מותר לך לזכות בהם. אבל לדעת הרמב״ם לחלות ממש, השאלה אם צריך או לא, על זה המשנה באה לדון. אומרת המשנה, כובש שלושה כבשים בחבית אחת, רבי אליעזר אומר, אוכלים על הראשון. זאת אומרת, המין הראשון שבאותה חבית, הגיע הזמן הביעור שלו, הגיע הזמן שכבר אין אותו יותר בשדות, אז את כל החבית אתה צריך לבעל. רבי יהושע אומר, אף על האחרון. רבי יהושע אומר, לא, תחכה למין האחרון. למה? הוא דרש. מן השדה תאכלו את תבואתה. מן השדה, אפילו חלק מהירק שפה בחבית עדיין נמצא פה בשדה, אז תאכלו את תבואתה. מן השדה תאכלו את תבואתה. מין זה כאילו בקצת. אפילו אם חלק מהירקות שפה בחבית נמצאים בשדה, חלק כבר אינם, זהו, כבר זמן הביעור הגיע. אף על פי כן התורה אומרת, תאכלו את תבואתה. זה דעת רבי יהושע. רבן גמליאל אומר, רבן גמליאל עשה אמצע. איך? כל שקלה מינו מן השדה, יבער מינו מן החבית. ועל אחת כבר... תוציא את המלפפון, תוציא את המשיער. אז הנה עכשיו עשית. תוציא את השדה, תוציא את הגזר. כן? מהמשיער. כן? כן. מה אתה רוצה? מה תגיד, אבל איזה נתן טעם, או לחושש לטעם? לא, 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 אין סוף. זה הגיון שם הדבר. שמה? אם זה מעורב. עכשיו יבוא זה צריך להוציא את הגזר, יבוא זה צריך להוציא את הקולו רבי, יבוא זה צריך להוציא את הגמבות. תאכל, למה לא תאכלת? מה? היית תאכלן לפני כן, למה חכה? מה תאכל? אני עכשיו עושה קופסאות שימורים. עשיתי קופסאות שימורים, אני משווה. להוציא את הירקות שהגיע הזמן הביעור, תוציא מהחבית. ומה לעשות איתם? להפקיר אותם? מה לעשות? נראה במשנה חית. אבל איזה אומר לא עזור לך. לא הגיוני.
למה? לא הגיוני. אחלה הגיוני. והלכה כדבריו. כן? לא הגיוני. אני רוצה להבין את הגיון עכשיו. כמו רבי אליעזר? לא, מה בעיה? מה בעיה? מה בעיה? עשית עכשיו חבית ענקית. עשית. סגרתי אותה בקופסאות שימורים. ושיבקת. יפה. מה זה שיבקתי? זה עשיתי במחסן. במחסן, אז אתה... הגיע הזמן הביאור של הגמבות. הגיע הזמן הביאור. תוציא את הגמבות. מאיפה? הכל סגור, הכל מוכן. תפתח את החבית. נו, באמת. לא, הוא שם בקופסאות, עדיין לא שיבק. מי אמר? תפסיק אתם להגיד מעשה שהיה או מעשה שלא היה. אדם אנחנו עוד אמרנו מה עושים עם פירות שביעית. יותר נכון אמרתי, אבל עוד לא קראנו את זה. אמרתי, זו מחלוקת ראשונים, מחלוקת ראשונים, בפירות שביעית שהגיע זמן הביעור. האם צריך לחלות אותם, לאבד אותם, או לא. לדעת הרמב״ם, לאבד אותם. לדעת התוספות והרמב״ן, להפקיר, להוציא אותם מרשותו. אבל... מותר לאבד אותם בידיים. לדעת הרמב״ם? כן, אין מה לעשות, הגיע הזו, הגזרת הכתוב. כמו חמץ שבפסח, מה אנחנו צריכים לעשות איתו? או כל נותר, למה לא לך כרחוק? כל קורבן שנשאר ממנו, כל קורבן שנשאר. כי לא שורפים, היום לא שורפים, מה אתה שורף חמץ? שורף זה שתי פרוסות לחם. חמץ שיש לך בעין, אתה מוכר אותו. אתה מחפש איזה משהו לעשות איתו. לא מצאנו ששורפים אוכל בכמויות, זה לא. אבל איפה כן היום עושים את זה? כל קורבן שהיה בבית המקדש שהוא נשאר, נותר ממנו עד בוקר, ויש לשרוף, הגיע הזמן שאסור כבר, אין מה לעשות, לאכול איתו, שורפים. גם אם יש פה 600 קילו בשר, אין מה לעשות. שורפים במקום אחד או בכל מקום? יש במקום אחד. יש מקום מיוחד ששם שורפים את הקורבנות. אז אדם שיצא ואכל בכל העיר צריך לחזור לבית המקדש לשרוף את זה? לא מחיוב, נשרפים במקום. כל מקום שמותר לאכול, אז מותר לשרוף. בבית המקדש היה מקום מיוחד שהיו שורפים. רבי שמעון אומר, כל ירק אחד לביעור. רבי שמעון הוא הכי מקל. הוא אמר, תדע לך, במיני הירקות אין לפת, גזר, פלפל, מלפפון. כל סוגי הירקות נחשבים כמין אחד. ולכן, תלך אחרי האחרון, תמי תלך אחרי האחרון. כולם נחשבים כמין אחד, כי זמן הביעור של כולם באותו זמן, או ש... זמן הביעור לעניין ירק שם ירק אחד הוא. קרי סתם במשך השעה, כאילו כל הירקות בלי שום קשר לפי האחרון. לכבישה בחבית אחת, אני יכול, יש תאריך אחד ידוע בשנה. לפי האחרון. תמי תלך לפי האחרון. בין אם כבשת, בין אם כבשת. הוא לא אומר שכולם באותו זמן קלים מן השדה. לא, לפי האחרון. המציאות היא שלא כולם באותו זמן קלים. בוודאי, לפי האחרון. מה הוא שונה מרבי יהושע? תגיד אתה. רבי יהושע אומר, אני הולך לפי האחד האחרון שפה בתוך החבית. אז הוא האחרון שפה. הוא אומר, גם אם אין פה בתוך החבית, אבל יש, בשוק יש, תלך אחרי האחרון. מקל, אמרתי, הוא הכי מקל. יש ארבע דעות פה? ארבע דעות, יפה, אתה סופר יפה. וההלכה... הוא מספר ב-61. וההלכה... 61 מהמנה. רבן גמליאל. רבן גמליאל או רבן גמליאל? ההלכה כרבן גמליאל. שמה? צריך לפתוח את כל ה... רגע, למה המשנה אומרת לרבן גמליאל, הלכה כדבריו לפני שהביאה את דברי רבי שמעון? שמה? לפני שהביאה... הביאה אותו, אמרה הלכה כדבריו. אז אני צריך להגיד לך... צריך לפתוח כל הקופסאות ולזרוק לפח. חכה אתה, חכה. מה? משנה אחת, חכה. לא, זה מה שאמרנו קודם. מה אמרנו מקודם? אז למה אתה שואל? לא, לחזק. אין מה לחזק. אין מחזקים ולא מחוזקים. חזק, חזק ולהתחזק. וואו... רגילה, מהצבא. אתה צריך להציגה? טוב. לא יודע, למה המשנה הקדימה את רבן גמליאל? אולי בגלל שרבי אליעזר ורבי יהושע ורבן גמליאל שלושתם מטפלים באותו מין שבחבית. רבי שמעון הוא מדבר על בחוץ, על מין שאפילו שנמצא בחוץ, לא פה בחבית. כל ירק אחד הוא. אז לכן הבאנו קודם כל את שלושת הדעות האלו שהם מדברים על המין שפה בחבית. שלושה מינים בחבית אחת, מה הדין שלהם? יש לך את רבי אליעזר, רבי יהושע ורבן גמליאל.
רבי שמעון אומר לך, בין אם זה בתוך החבית, בין אם אין לך פה את אותו סוג בתוך החבית, יש לך מין כזה בשוק, ירק אחד. לא צריך לברר. אוכלים ברגילה עד שיחלו סיגריות מבקעת בית נטופה. אוכלים ברגילה, הרגילה זה חלגלוגות. חלגלוגות. זוכרים שהגמרא אומרת, התלמידים של רבי לא ידעו, התלמידים של רבי לא ידעו מה זה חלגלוגות. עד שאמרה להם... עד ש... השפחה של רבי. השפחה של רבי ראתה איזה איש אחד שהוא מפזר פרח, היא אמרה לו, עד מתי אתה מפזר מבדר חלגלוגיך? אז הם הבינו שזה החלגלוגות, זה הסוג של הפרחים האלה. כן, במגילה, לא? עם הרבי מגילה ובראש השנה. כן. נו, אתה מה? לא, לא עולה. אוכלים ברגילה עד שיחלו סיגריות מבקעת בית נטופה. בקעת בית נטופה זה מקום... איפה זה? לא יודע. מקום לח. אז כשאין שמה, זה שמה? אני לא יודע איפה זה. יש שני קופה בית נטופה? רגע, יש שני קופה גם? יש גם קופה? כן, קופה. יש בית נטופה, זה... מוזכר בתנ"ך בית נטופה? זה ליד צומת גולני. טוב, הלאה, משנה ו'. וואו. טוב, בין כך אמרנו היום נפקא מינה, להיום אין. למה? בגלל שהיום לא כל כך ברור לנו הזמנים. למה לא? לא ברור. למה? באיחוד תמיד מפרסם לשם. על ירקות? כל פעם שמגיע... פרסים על ירקות? לא יודע על ירקות, ירקות ופירות, אחד מהם. אני לא זוכר בשמיטה האקדמית מה היה. יש כל ירק המועד שלו? כן, יש. יש? על ירקות מפרסמים או על טבלאות? גם על ירקות. יעשו טבלאות, אני זוכר לנו טבלאות של הרב אליהו מחרר ממודיעין. הוציא טבלאות, ועל בסיס טבלאות האלה כל הזמן עבדנו. אז היינו הולכים לחנות, אפילו לחנות שם, היינו פשוט לפי זה יודעים זה. אז זה זמן משואה, זה לא זמן מדויק. כן, אני מניח שזה לא... כי תמיד יש חקלאים שיש להם את הטכניקות שלהם ויש להם את ה... טוב. המלקט, משנה ו'. דניאל. המלקט, אז תביאו לאחים עד שיבש המתוק. ומגבב ביבש עד שירד לרביעה השנייה. עלי קנים ועלי גרפנים עד שינשאו מאביהם. ומגבב ביבש עד שירד לרביעה השנייה. אבי הקיבלו לכולם עד שירד לרביעה השנייה. המלקט עשבים לחים, אדם שמלקט עשבים לחים ורוצה לאכול אותם, אז מותר לו לאכול עשבים לחים. איך הוא ידע שיש עשבים לחים עדיין בשדה לבהמה, לחיה? עד שיבש המתוק, עד שהלחלוחית שבקרקע של מי הגשמים נמצאת, כל זמן שהארץ לחה קצת, למה זה נקרא מתוק? בגלל שהגשמים מנתיקים את הפירות. יש פה נטופה, עיר ביהודה. לא כתוב, לא כתוב בית נטופה. נטופה, עיר ביהודה. טוב. איך אפשר לחפש בית נטופה? חפש. באמת. אז המלקר עשבים לחיים, עד שיבש המתוק, כל זמן שעדיין הלחלוחית בקרקע, אז מותר לאכול מהעשבים הלחים. והמגבב ביבש, אם זה עשבים יבשים, עד שתרד רביעה שנייה. רביעה שנייה, אתם זוכרים, למדנו את זה במסכת תענית. רביעה שנייה, זה ב... אמצע חשוון, כף ג' בחשוון, י' ז' בחשוון, תלוי לפי איזה שיטה. אז עד אז עדיין יש עשבים יבשים שמותר ללקט עשבים יבשים לאכילה. אפילו שהעשבים היבשים, עשבים יבשים ראויים למאכל בהמה. אז כל דבר שהוא ראוי למאכל בהמה, אז נוהג בו קדושת שביעית. עלי קנים ועלי גפנים, עד מתי מותר לאכול עלי קנים ועלי גפנים? זאת אומרת, הרי גם שם צריך לנהוג קדושת שביעית בגלל שהם ראויים למאכל בהמה, או לא יודע, יש משהו. מה אנחנו חושבים לזה? עלי גפן ממולאים. עלי גפן ממולאים, אז גם כן. ואוכלים גם את עלי גפן? כן. אז הם ראויים למאכל אדם. אז עד שישרו מאביהם, עד שהם יפלו, ראשון יבא הנחל, מהאבא שלהם. זה המגבב ביבש, עלי קנים. מה זה יבא הנחל? שהקנה יפול או שהם כבר אין על הקנה? לא, שהם נופלים מהקנה. מה זה איבר הנחל? תעיין בשיר השירים. זה איבר הנחל. זה איבר הנחל.
נכון, זה עיוור נחל. רחוב, וזה מירוק אוטובוסים, זה עיוור נחל. זה רחוב בברכי. כן, רחוב של בעיה שרואים. מה אתה מעבר? כן. איך הפסות? כמו ראש המועצה של זה. איך הפסות? לא, אנחנו עושים פרישה מהמושב. פרישה ודרישה. הרחבה, שוב נפרד. אתם עושים משתלטות? חצי אי בהנחה. והמגבב ביבש, עד שתרד רביעה שנייה. רבי עקיבא אומר, בכולם עד שתרד רביעה שנייה. בין אם זה במלקט עצבים לחיים, בין מגבב ביבש, בין בעלי קנים, תמיד עד שתרד רביעה שנייה. שנה זין, ניסן. מה, זהו, סיימנו? כן. שנה זין. צלצל בו, מזכיר בית. הבית לחברו עד הגשמים. עד שתרד רביעה שנייה. מודד בהנאה מחברו. מודד בהנאה מחברו עד הגשמים, עד שתרד רביעה שנייה. עד אמתי עניים נכנסים בדסאות, עד שתרד רביעה שנייה. אמתי נהנים. שורפין בטבן ובגש של שביעית שחרי הרביעי השנייה. אז אגב זה המשנה הביאה עוד כמה דברים שהשיעור שלהם הוא עד שתרד רביעה השנייה. אדם שמזכיר בית לחברו עד הגשמים, הוא אומר לו עד הגשמים, אני מזכיר לך את הבית עד הגשמים. מה זה עד הגשמים? זה אומר הוא נתן. אמנם, לפי הדין של דין הדגמרא, לפי מה שהיה בזמן המשנה, אדם שאומר לחברו, אני מזכיר לך בית, אז בזמן הגשמים, בימות הגשמים, הוא צריך להודיע לו, אם אתה רוצה שהוא יצא באמצע החורף, אתה צריך להודיע לו 30 יום קודם ימות הגשמים. 30 יום קודם ימות הגשמים, זה אומר בתתוו באלול. כי ימות הגשמים, המשנה קוראת לזה מתתוו בתשרי. בזמן הגשמים, רק מה שלא יורד גשם, זה בגלל שזה סימן כללה. בחג. כללה? זה לא סימן ברכה, זה משל העבד ששופך לו אדון קיתון על פניו. בסוכות. לא, אבל אחר כך גם, זה לא רק כללה. אחר כך, זה סימן טוב. אנחנו לא רוצים שירד. עד ו' חשבון. לא, זה לא בגלל שזה לא טוב. זה הזמן. מצד הכללה, מצד שאנחנו מבקשים שלא ירד. לא מבקשים שלא ירד. לא מבקשים. לכן למשל, מי שטעה ואמר ברך עלינו, מי שאמר ברך עלינו, אחרי שמחת תורה, אמר ברך עלינו, אחרי שמחת תורה, לא חוזר, כל הכבוד. לא חוזר. מה כל הכבוד? לא חוזר, לא חוזר. למה? כן, בסדר. כי זה לא טעות. זה לא טעות, זה נכון. הזמן הוא זמן טוב. כאילו אם לא זה היינו צריכים, אם לא הסימן כללה היינו יכולים להזכיר משיב הרוח בסוכות כבר? כן. אז זה המשנה הראשונה של מסכת הענית. אנחנו רואים משיב הרוח. לא, רק בשמחת תורה, בסוכות לא אומרים. כל הגשם בשמחת תורה. אז 30 יום קודם החג, אתה צריך להודיע לו שאתה הולך לפנות אותו בחורף, כי בימות הגשמים לא מצויים בתים. עד פסח. מה? ככה היה בזמנם. לא מצוי? לא היה מצוי שבן אדם יפנה את הבית בימות הגשמים. אז אם אתה תפנה מישהו באמצע החורף, לא יהיה לו לאיפה ללכת. אין בתים פנויים בחורף. מי עובר דירה בחורף? מי מודיע לו 20 יום קודם? תודיע לו, גם 3 חודשים לא יעזור לך. לא, לא, 20 יום קודם על גשמים. לא, אפילו יום אחד אני לא אומר. יפה, מרגוס. דבר מציע, דווקא לפעמים ב'. דווקא זה לא למדת. לא למדת דבר מציע? לא הגעתי לזה. הוא סיים את פי. עוד לא הגענו לזה. הגעתי לפי ו'. נרדמתי באגד עצמו. אז אומרת המשנה, עמודר הנאה, הגיע הזמן. עמודר הנאה מחברו עד הגשמים, עד שתרד רביעה שנייה. עמודר הנאה מחברו עד הגשמים, עד שתרד רביעה שנייה. זאת אומרת, אם הוא נדר, ואמר, אני לא נהנה מפלוני עד שתרד, עד שירדו הגשמים. עד הגשמים. עכשיו עד רביעה שנייה. עד רביעה שנייה. זה יפעל או הזמן? זמן, י"ז בחשוון. זהו. לא, אתה אומר לא ככה, נפלא. נפלא, יש אומרים שזה זין, יש אומרים י' זין, יש אומרים כ' ג' מחלוקת ששמה 3 דעות יש שם. עד מתי העניים נכנסים לפרדסות, הם רוצים לקחת לקט שחה ופאה. עד מתי מותר להם להיכנס? עד שתרד רביעה שנייה. של מתי? של השנה
השנה הנוכחית. השנה. לא קשור לשמיטה. סוכות, גם בשנת השביעית. שביעית יכולה לקחת כל השנה. כן, אבל בזמן שתרד רביעה השנייה, אז כבר הוא רוצה לחבוש את השדה, זה שנה השמינית. לא, בשנה השביעית. בשנה השביעית. אז הוא לא צריך להפקיר את הפירות, אם זה פירות של שנה שעברה. זה פירות של שנה שישית. הוא לא צריך, האסיף של השנה זה של שנה שעברה. הוא לא צריך להפקיר את זה. אבל שנה אחרי זה הוא יצטרך להפקיר. עד מתי? עד שתרד רביעה שנייה. או אותו הדבר בשאר השנים, שהעניים רוצים לקחת לקט שכחה ופאה. אז עד מתי הוא ירשה להם להיכנס לשדה? עד שתרד רביעה שנייה. גם בפרדסים יש את זה? בפרדסים מה יש? לקט שכחה ופאה? בפרדסים יש פאה. לקט ושכחה, אז זה התורה לא אמרה על פרדס, התורה אמרה על פאה, כן. בתבואה, כי תחלה את זה קצירה, לשון קציר. לא תחלה את פאה צדך בקוצריך. ולקט קצירך לא תלקט. זה מוזכר לקט ושכחה, זה בתבואה. אבל פאה... כן, גם בפרדסים? פאה גם בפרדסים. זה משנה במסכת פאה בפרק א'. אז עכשיו בשנה השמינית הם יכולים להיכנס לקחת את מה שהיה... עד שתרד רביעה שנייה, אז מותר להם להיכנס. כן. אז מתי בעצם מפקירים שדה? שדה של ירקות. בשנה. לא, כי פרדס. פרדס בשנה השביעית הוא כותב את השישית. נכון, אז הוא לא צריך להפקיר. ובשמינית הוא לוקח את מה שמגיע לו אחרי הרביעה השנייה. עד רביעה השנייה הוא יפקיר. או כל הפירות. כל הפירות שיחנתו בשנה השביעית ובשנה השביעית הם כבר יספיקו לגדול, אז אסור לקחת אותם, הוא צריך להפקיר אותם. פירות הקיץ של השנה השביעית. חנת בשנה השביעית. אחרי ט"ו בשבט. יש לו פירות על העצים בסוכות. זה פירות של שביעית. זה פירות של שביעית, אז הם יכולים לבוא עד רביעייה שנייה ולקחת? עד שתרד רביעייה שנייה. ולמה הוא יכול להשתמש בזה אחר כך? אחר כך הוא לא ישתמש בזה, אחר כך הוא גם כן יצטרך להפקיר. את הפירות הוא יפקיר, הם קדושים, אבל להיכנס לזה הם לא יכולים. יש להם העניים, כאילו כולם שווים איתם בשנת השביעיתם, מבחינת כאילו שזה מופקר, אני יודע שאתם מופקרים וזה. זה נראה את זה במשנה... לפני הביעור, כן, אחרי הביעור, מחלוקת. מה? לפני הביעור זה יפקיר לכולם. אז אין להם שום יתרון פה, זאת אומרת, בכל שנה זה מתנות שלהם. זה גם זה, מחלוקת בית שמאי ובית הלל, אם זה הפקר בין לעניים, בין לעשירים או רק לעניים. לדעת בית שמאי, הפקר רק לעניים. לדעת בית הלל, בין לעניים, בין לעשירים. ועל אחת יום אותם. הפקר לכולם. לא. ממתי נהנים ושרפים התבן ובקש של שביעית, מי שתרד רביעה שנייה. ממתי נהנים? בתבן ובקש של שנת השמיטה. זה רביעה שנייה בשנה השמינית, כאילו, לא? ומתי נהנים ושרפים בתבן ובקש? של... כן. כן, בשנה השמינית. מי שתרד רביעה השנייה של מוצאי שביעית של השנה השמינית, ואז יהיה מותר ליהנות מהתבן והקש הזה, זה כבר לא תבן של שביעית. אז מותר יהיה גם לשרוף. כי סתם תבן הוא מאכל בהמה. סתם תבן הוא מאכל בהמה, אז אסור לך לשרוף אותו. מה אתה רואה? אפשר לעזור לך. איפה זה מופיע בשיר השירים? מה, היא והנחל? תקרא את זה מחר. היא והנחל? איך אתה לא יודע? היא בדרך כלל אומר את זה בארטי כל השיר. מה? אין גינת יפה, אין גינת יפה, זה רציתי לראות בבי הנחל. לא, אתה כבר ברוך, בבי הנניה. וואו, וואו, נראה לי. טוב, וואו. וואו? וואו. Yeah.